כל אחד מאיתנו רוצה להגיע לקדוש ברוך הוא בראש השנה עם סלים, סלים, עם קונטיינרים של זכויות. דעו לכם, אין זכויות בעולם יותר גדולות מאחד שמזכה את הרבים. אין יותר מזה. כך כותב בחובות הלבבות רבנו בחיי. הוא אומר, ויהיה הצדיק הגדול ביותר בעולם. תקשיבו טוב למילים שלו. ויהיה הצדיק הגדול ביותר בעולם, שלא פסיק פומה מגרסה, כל הזמן לומד, ועושה מצוות אין סוף. אומר, לעולם לא ישווה ליהודי שיחזיר יהודי אחד בתשובה. אתה יודע למה? כי הוא, יש לו גם את הזכויות שלו, וגם הזכויות של היהודי הזה, וגם שהילדים שיוצאו ממנו וכל הדורות. אתה יודע, אחד שיחזיר 2, 3, 4, 5, 10, 20, 50, וכל אחד מכם יכול לעשות את זה. להחזיר. בלחיצה אחת בטלפון. בחיבור אחד של סרטונים, לשלוח להם, מי שכבר יש לו את הוואטסאפ הזה. אבל אין מכשיר קטלני היום בעולם כמו הוואטסאפ הזה. אין. זה בום, בשנייה אחת מגיע לכל העולם. הלו. גם טלפון להרים, הלו, תגיע לשיעור, הלו, למה אתה לא מגיע? הלו, אני בא לאסוף אותך, הלו, אתה מגיע, אתה מגיע, לאכול את הראש, לנדנד, כן! לנדנד! זה הצלת נפשות של ממש! הגמרא אומרת, במסכת בבא מציע שיש מצווה תעשה מהתורה של השבת אבדה. אתם יודעים מה זה השבת אבדה, נכון? מצאתי חפץ, שכאלה חושבים, מצאתי! מה מצאת? זה שלך? מה מצאת? עיר שרובה גויים, יאללה, קח, זה שלך. לגוי אין מצווה תעשה להשיב אבדה. צריך להשיב לאחיך, זה לא אחיך. אבל עיר שרובה ישראל, צריך לעשות שבת אבדה. אז אני עושה שלטים, אני כותב שמצאתי חפץ, הוא בא נותן סימנים, אני רואה שהוא צודק, אני נותן לו. קיימת מצווה תעשה מדאורייתא. איי, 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 אומרת הגמרא, מה יהיה הדין אם אדם הולך לתבוע? אומרת הגמרא, זה גם השבת אבדה, תציל אותו. כל הצלה בגופו של חברך זה גם השבת אבדה. למה? אם השבת ממונו, השבת גופו, לא כל שכן. אז כתבו בספרים, איי איי איי, אם השבת גופו, השבת נשמתו, לא כל שכן. הרי גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אבל אם כן, אז גדול המזכה יותר מן המחיה. כשאנחנו שומעים מישהו בא מספר לנו, תשמע, אתה יודע, הצלתי אותו, זה הלך למות, הצלתי אותו. לא, בואי נה, כל הכבוד לך, איזה הערצה. אחד בא אומר לך, הצלתי את אבא שלך ממוות. אבא שלך נחנק, אני הצלתי אותו, זהו, אני נתתי לו מכות חשמל. הרי אתה לא תפסיק לאהוב אותו. אותי, זה שהציל את אבא שלך ממוות, הוא עדיין קטן ליד זה שבא והחזיר את אבא שלך בתשובה. כן. כי אדם שחי בעולם הזה בלי תורה ובלי מצוות, רבותיי, בסדר, אז הוא חי. מה נפקא מינה? חי 60, חי 80, חי 30, מה ההבדל? בסוף מת, אז מה ההבדל? אכל עוד בורקס? מה עשה? אכל עוד לפה? היה עוד אילת אחד עשה סיבור. הלעלות מטוס ישי סינגפור? מה עשה? בסדר, מה נהיה? אבל אחד שיחזיר בן אדם בתשובה, רבותיי, זה בן אדם שלקח אותו מהעולם הזה והכניס אותו לעולם הבא נקי. הגמרא אומרת, תקשיבו טוב, אם יש לאדם שתי אופציות. מה מסכת בבא מציע? אבא שלו בשבי והרב שלו בשבי. אביו לפדות ורבו לפדות. את מי יפדה? שמו מה הגמרא אומרת? יפדה את רבו ולא את אביו. שאביו הביאו לחיי העולם הזה ורבו הביאו לחיי העולם הבא. שמעתם מה שזה? יש לך כסף רק על אחד. אבא שלך אומר לך, היי בני ירוחי, אבא מחילה. אני מוציא את הרב. אם מחר זה יוצא לעיתונות, אתם לא יודעים מה יקרה. הם יהפכו את העולם. שמעתם מה הרב אמר? לכו לקבר של רבי שמעון, תצעקו למה אמרת ככה, הוא ייקח את כולכם. מה, אני אמרתי, מה, אני יכול לכתוב את זה? זה כתוב, זה גמרא, זה תנאים, זה מורד כזה מטורפים, זה שולחן ערוך. אביו הביאו לחיי העולם הזה, ורבו הביאו לחיי העולם הבא. אבא, כל הכבוד. אבא, זה עולם הזה. אבל מי הדריך אותך להגיע לעולם הבא? זה הרב שלך. איי איי איי, שכל אחד מאיתנו יבין, רבותיי, מה זה תורה, מה זה יראת שמיים, מה זה אהבת השם, מה זה קדושה. זה העולם שלנו, אין חוץ מזה כלום.